הנה משהו שהבריטים ממש לא חלמו לשמוע מתחת לחלון. אבו עובדה יא חביב! עוד רופא שירתה לאוויר! עוד רופא שירתה לאוויר! שמעתם את זה? קריאות תמיכה בדובר חמאס באמצע לונדון. וזה כבר דאונינג 10, מעונו הרשמי של ראש ממשלת בריטניה. ואלה כבר 100,000 מפגינים מרחובות לונדון, באחת ההפגנות הגדולות ביותר שידעה בריטניה בשנים האחרונות. We've been terrorized, we've been victimized, and it's now a time for us to stand. לונדון לא לבד. הפגנות תמיכה בחמאס היו גם בפריז, ברלין, וושינגטון, ניו יורק, בעצם בכל עיר גדולה ברחבי העולם. אלה לא תמונות שלא ראינו בעבר. אז למה הפעם במערב מגיבים אחרת? It's a bloodshed, and the Israelis are targeting hospitals, schools, and we can't stand by and just watch this. המראות האלה הם לא דבר חדש, ובכל זאת הפעם יש טוויסט בעלילה. זה מתחיל בדגלי חמאס ודאש שהמפגינים נושאים, וגם בשיר הטיהור האתני שהפך ללהיט בהפגנות. הפעם, בניגוד להפגנות העבר, השלטונות באירופה לא נשארים אדישים. בגרמניה הוצא ארגון הטרור חמאס אל מחוץ לחוק. בבריטניה רוצים להגדיר את ההפגנות שתומכות בחמאס כפשע שנאה, ובאוסטריה רוצים לאסור את הקריאה מהים עד הירדן. בארץ, רק נגיד, עדיין מותר לצעוק את זה. We see it as a problem because it is encouraging or instigating what we call crime against humanity. It is the call to for the destruction of Israel. החקיקה הזאת מלמדת שבניגוד לעבר, אירופה חוששת. We will not tolerate here in the United Kingdom any activists who are actively promoting the interests of a terrorist organization, Hamas. הזוועות של הטרור האיסלאמי הם זיכרון טרי במוחם של האירופאים. פיגוע הדריסה בניס, בברצלונה ובברלין, הפיגוע בבטקלן, ועוד שלל התקפות טרור שגבו את חייהם של מאות בני אדם. העובדה שהמפגינים לא מסתייגים מהטבח של חמאס, והיכולת של מפגע בודד לצאת בוקר אחד ולבצע פיגוע, מניעה את הפוליטיקאים לפעול. We assess that the actions of Hamas and its allies will serve as an inspiration the likes of which we haven't seen since ISIS launched its so-called caliphate several years ago. בצד השני של האוקיינוס, האמריקנים כבר חוששים שחמאס יבצע פיגועים בשטחם. הם אפילו ראו איך תומכי חמאס מגיעים עד לבית הלבן. הממשל אפילו העביר הנחיות לסוכנים בגבול הדרומי של ארצות הברית, הגבול הפרוץ, לחפש אחרי אנשי חמאס וחיזבאללה, הוא אפילו העביר להם מסמך עם התמונות של הסמלים של שני ארגוני הטרור הללו, שידעו אם יש להם עסק. The memo also lists possible indicators that include military age males, military gear, weapons, camouflage, single traveler, associations to Israel and Palestinian territories or regional affiliations. אז נכון, לא בטוח שאת הצרפתי, הבריטי או האמריקני הממוצע מעניין מה קורה במידל איסט. ובכל זאת, גם להם יש קווים אדומים. Plans are afoot for a million person pro-Palestine march on Armistice Day. Want to step in and order police to ban Saturday's pro-Palestinian march in London. Well, Remembrance Day is a time for national reflection. It's a time when I know the whole country will come together to pay tribute to those who paid the ultimate sacrifice. I want to make sure the police have our absolute and total backing to clamp down on any acts of criminality. הבנתם? ביום הזיכרון של בריטניה, ביום שבו יש דקת דומייה ותקסים, תומכי חמאס רוצים להפגין. מפקד המשטרה אמר שהוא יעשה הכל כדי למנוע הפרעות. ובכל זאת, זה כנראה הרגע שבו הבריטי הממוצע שואל את עצמו, אני והם אותו עם? Get your shit off my statues. Well done, you absolute legend. בקיצור, אחרי הטבח של השביעי באוקטובר, כנראה שלא רק ישראל לא תראה אותו דבר, אלא גם המערב. וזה הסיפור, כי מבחינת המערב, כל עוד ההפגנות היו בעד הפלסטינים ונגד ישראל, זה היה בסדר. אבל ברגע שהמפגינים תומכים בחמאס, ארגון שחטף 30 ילדים, שרצח נשים, זקנים ותינוקות, המערב טועה איך כל זה צמח לנו מתחת לאף.